שלום לכולם, כאן אמיר שפר, מטפל ברפואה סינית וקינזיו טייפינג בפציעות ספורט ובעיות אורתופדיות וכמובן בעיות של כאב. אם גם אתם מטפלים בבעיות כאב ואורתופדיה, אני מזמין אתכם לקורס שיכול לשנות לכם את ההצלחות בקליניקה, לשדרג אתכם ולגרום לכם ליותר מטופלים להיות מרוצים. זה קורס טייפ קינזולוגי, קינזיו טייפינג בשפת העם, מקצועי ויסודי ביותר בארץ למטפלים ברפואה משלימה. אני יכול לספר לכם באופן אישי שמאז שאני משתמש בטייפ הקינזולוגי, שזה כמעט 10 שנים, ההצלחה בקליניקה השתנתה פלאים. בעצם השימוש בטייפ ממשיך לנו את הטיפול שאנחנו עושים בקליניקה, גם בבית, בתקופה שמטופל לא מגיע לנו בכמה ימים שלוקח לו עד שמגיע לטיפול הבא. השימוש בטייפ יכול להפחית כאבים, להפחית דלקות, הליכים דלקתיים, להפחית בצקות, לשפר את תנועת הדם, תנועת לימפה, וכמובן לתמוך בשריר, להפות שרירים, לאזן את היציבה, לפתור בעיות תנועתיות, כמובן להקל על כאבים, על פציעות, ובעצם לזרז את הגוף להחלים מהמצב שלו בצורה יותר טובה ויותר בריאה ויותר נכונה. זהו הקורס המקיף והיסודי ביותר בארץ, בנוי מ5 מפגשים, בני 5 שעות כל מפגש, ולא, אי אפשר ללמוד את זה בפחות באמת כדי להבין את השיטה הזאת לעומק. ובמהלך קורס אתם בעצם תקבלו את כל הכלים, את כל מה שאני עושה בקליניקה ברמת קינזיו טייפינג, שזה כמובן הבסיס, 6 בדיקות תנועה שבעצם באמצעות ההבחנה והתיקון שלהם אנחנו יכולים להשפיע על מערכת התנועה והיציבה של המטופל ולתקן בעיות מאוד עמוקות. למשל, בעיה באצבעות כמו תסמונת הקרפלית, יכול להיות שאנחנו בכלל נפתור לאו דווקא דרך האצבעות וכף היד, אין הדרך חסימה בחזה, נשחרר איזה שהיא חסימה בחזה, בצוואר או בגב העליון, אז אתם תלמדו איך לעשות את הבדיקות האלה ואיך לתקן אותן כדי לשפר את המצב של המטופל. מעבר לזה, אתם תלמדו כמובן 7 סוגים של גזירה ו7 סוגים שונים של הדבקות, כאשר כל הדבקה וכל סוג גזירה יש לה משמעות מסוימת. זה לא מספיק לדעת להדביק טייפ אייסטריפ בצורה כזאת על הגב, אתם צריכים לדעת להתאים את ההדבקה ואת המתח ואת הכיוון של ההדבקה לכל מטופל שמגיע אליו, כדי שנוכל להגיע לתוצאה טובה יותר ולא תוצאה כללית. וכמובן, לאחר מכן אתם תלמדו איך לקחת את כל הכלים שלמדתם, כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, ולשלב את זה בטיפול, בעצם לבנות אסטרטגיה טיפולית לכל מטופל שמגיע אליכם. הרי אם תטפלו בצוואר תפוס אקוטי, זה שונה מאשר אם תטפלו בצוואר שהוא כואב כבר 10 שנים בגלל פריצת דיסק, וכל הגוף יתעוות וישתנה בגללו. נכון? מקווה. אז אנחנו צריכים לדעת להתאים בעצם את הטיפול לכל מטופל, לבנות אסטרטגיה טיפולית שגם משתנה מטיפול לטיפול. אנחנו צריכים לדעת איך לעשות את הבדיקות ואת ההתאמה האישית. אז בעצם זה מה שנכנסנו בשני שיעורים האחרונים, שאנחנו בעצם לוקחים הכל ובעצם מבינים את התהליכים של הפציעה והחלמה ואיך ליישם בעצם את הטייפ הקינזולוגי הזה על כל מטופל כדי להגיע להצלחות. בתחילת הסרטון סיפרתי לכם שבאופן אישי השימוש בטייפ שינה לי ושיפר את ההצלחות שלי בקליניקה. עזבו אותי, אני מלמד את השיטה כדי שאתם תדעו איך ליישם על המטופלים שלכם. ולכן הבוגרים שלי מציינים ומספרים שמאז שהם משתמשים בטייפ הקינזולוגי בצורה נכונה, הם רואים שיפור משמעותי בהצלחות בקליניקה ויודעים איך להדביק על מצבים שונים. ואיך לשפר, לעזור למטופל לצאת מהבעיה שהוא הגיע איתה. מה עוד אתם מקבלים? מעבר ל5 מפגשים מלאים של 5 שעות מלאות, אתם מקבלים הרבה תרגול, אתם מקבלים את המצגות הביתה, אני לא מסתיר ממכם שום דבר, מעביר לכם את כל החומר, כך שתוכלו לעבור על החומר שהוא בבית, ומעבר לזה אתם גם מקבלים גישה לעשרות סרטונים שמתעדים בעצם את כל מה שאתם לומדים אצלי בקורס. למשל, אם למדנו על איך להדביק את שריר הדלטואיד ושכחתם, כי לא עשיתם את זה הרבה זמן, אז אתם יכולים להיכנס לאתר שלי, יש אתם מקבלים כמובן סיסמה, שהם משתמש בסיסמה, ותוכלו להיכנס ולראות בכל שלב נתון, לראות איך להדביק את שריר הדלטואיד. וזה נכון לגבי בעצם כל מה שאנחנו לומדים בקורס הזה. מעבר לזה, אני מאמין גדול בתמיכה לאחר הקורס, ככה שבעצם מי שלומד אצלי מקבל אותי בליווי. יש לי קבוצות טלגרם ששם אפשר להתייעץ, יש קבוצות בפייסבוק שאפשר להתייעץ איתי. אני אגיע לכם מטופל עם וויפלש ואתם לא יודעים מה לעשות, אתם תמיד יכולים לשאול ואני תמיד עונה. אז אם גם אתם רוצים לשפר את ההצלחות שלכם בקליניקה בכל הנושא של טיפול בכאב, פציעות ספורט ובעיות אורתופדיות, תצטרפו למחזור הקרוב. נפתח ממש ממש בקרוב, ב5/5/2020, שימו לב, זה חמסה חמסה. זה יוצא ימי שלישי בבוקר בין 8-1 אצלי בגבעתיים. כל הפרטים נמצאים פה למטה, בלינק המצורף, אתם יכולים להיכנס, להתרשם ולהשאיר פרטים. להתחיל לעבוד עם הטייפ הזה, שיטה נהדרת. נתראה.